זה קורה לאור יום ברחוב ראשי בנצרת. מאות אנשים מסביב, עשרות עסקים פתוחים. אבל לבני משפחת חמודה זה לא ממש משנה. הם מזהים במכונית הגולף הלבנה אב ובנו ממשפחת שטווי היריבה, וזה מספיק. הבן מיד מותקף באגרופים, האב יוצא מהרכב ונורה ברגלו, על ידי האיש בחולצה הירוקה שמגיח מאחור. בהמשך אותו חשוד ממשיך לראות באב, פעמיים וגם שלוש, עד שזה מתמוטט, ושוכב מדמם על הכביש. רק אחרי דקות של מתקפה אלימה, הבן מצליח לעבור למושב הנהג ולברוח מהמקום. האב פצוע אנוש על הכביש, אבל התוקפים ממשיכים. הם גוררים וזורקים אותו על המדרכה. אחר כך מנסים להעביר את הגופה על הצד השני של הרחוב, רחוק מהעסק המשפחתי שלהם. וכאן, כשהם מזהים את מצלמת ההבטחה, שוב משנים כיוון לפינה אחרת. כל אותו הזמן עומדים וצופים מסביב עשרות אנשים, אבל איש מהם לא מתערב, לא מעניק סיוע או חס וחלילה מתקשר למשטרה. מחומר חקירה עולה שהסכסוך הזה הוא לא חדש, ולצערנו כבר גבר קורבנות בעבר. אנחנו מאחלים, כמו בכל מקרה אחר, שאנחנו מייצגים בו או לא מייצגים בו, שדווקא שכן יגיעו לפתרון וכל הסכסוך הזה יסתיים. ומה עושה הנאשם קרם חמודה אחרי שירה בחף מפשע? ממשיך להסתובב בזירה, מטייל בין העסקים, מפגין כוח. מכתב אישום שהגישה השבוע פרקליטות מחוז צפון. נטען כי שלושת הנאשמים ברצח דאגו להחליף חולצות, ניסו למחוק את הצילומים המרשיים מהמחשב. וכאן תועד אחד החשודים נמלט משוטר שרודף אחריו. צוות בילוש שלך, שתרחד עם הצוות בילוש שלנו. בסוף היום שני נאשמים בחבלה וירי, שלושה נאשמים ברצח. אבל הם מוטרדים פחות מהאשמות ויותר ממצוות הרמדאן. Ja. Das könnte zu warm.